נתחיל ונתניע תודה רבה על ההקלטה. עוד בוקר ככה בסדרת ההרצאות שלנו, אבל היום זה בוקר מיוחד, כי היום זה ההרצאה האחרונה בסדרת ההרצאות של בינה מלאכותית למשאבי אנוש. אני יודעת שיש פה גם משאבי אנוש, ראיתי ככה בשמות שיש פה גם כמה שהם לא משאבי אנוש, אז אני אתחיל ככה עד שכולם יצטרפו אלינו. אני אתחיל לספר מה עבר עליי בשבועיים האחרונים, נגיד את זה, גם בשבועיים האחרונים. אני כל הזמן מתנסה בכלים של AI וחוקרת, אז חקרתי כלי חדש שאני רוצה להראות לכם ולהמליץ לכם. הכלי הזה נקרא, רגע אני מחברת גם את הסאונד, הכלי הזה נקרא סיידר. הוא פשוט נקרא סיידר כי הוא בצד, יש פה ככה QR לתוסף, אני יכולה גם לשים לכם את זה בצ'אט. וסיידר זה בעצם תוסף לכרום, אפשר להוסיף אותו לכרום, אפשר לראות אותו פה איך הוא נראה, והעוצמה שלו, שאני מודה שאני עוד מתנסה, אני עדיין בגרסה החינמית, אבל ממש חושבת על לרכוש. העוצמה שלו זה שהוא מחבר כמה כלים ביחד, למקום אחד שמתממשק תוך כדי גלישה לדברים שלנו. אני חושבת שזה גם קצת הצצה לעתיד, כי העתיד הוא יותר באינטגרציות של כמה כלים ביחד. תראו, אפשר לראות תמונה, ללכת לבקש מתכון, אפשר לראות מאמר מאוד ארוך בשפה שאתם לא מכירים בכלל ולבקש תקציר בשפה שלכם. אפשר לבקש סיכומים, אפשר להוריד קבצים, אפשר באמת לעשות פה המון דברים, וזה איזושהי הצצה באמת לאן עוד הבינה תתפתח בזמן הקרוב. כן, אני אפילו לא מדברת על עתיד רחוק, כי הנה, הכלי הזה כבר נמצא. משהו נחמד שגם הכלי הזה נותן זה נושא של תרגום. תראו, יש באמת משמעות למילים, כי המילים בשפות השונות הן רגע, אני שמה את הצ'אט מולי, אפשר לשאול אותי תוך כדי, תכף אני אענה לך איריס. משהו נורא נחמד זה הקטע של התרגום. אני אגיד שבכלל תרגום זה דבר מעניין, כי שפה עד היום בכלים של התרגום, מה שהיא עשתה תרגום מאוד ישיר, בלי ההקשר ובלי הניואנסים שיש בשפה. ומה שהכלים של הבינה מלאכותית עושים זה משהו אחר, כי נגיד חבל על הזמן, בואו נראה את חבל על הזמן. חבל על הזמן, בינה מלאכותית זה הכלי הכי עוצמתי לתרגום. אמרתי דבר טוב או דבר רע. חבל על הזמן, מי בכלל צריך גוגל טרנסלייט כדי לתרגם? אמרתי דבר טוב או דבר רע. בעיני גוגל טרנסלייט לצורך העניין, חבל על הזמן זה חבל על הזמן. חבל על הזמן זה משהו שלילי, תסתכלו אם אני רגע אראה את התרגום, אז הוא אומר שזה it's a waste of time או waste of time, זה בזבוז זמן. בעוד שחבל על הזמן יכול להיות גם חיובי, אבל מי יודע שחבל על הזמן זה חיובי? הבינה המלאכותית יודעת, כי הבינה המלאכותית יודעת את הניואנסים, יודעת את הניואנסים של תרבויות, של שפות, של אנשים. טוב, אז שאלתי בקבוצת הרצאות, מה בא לכם ללמוד? אתם אמרתם הכי הרבה טיפים וטריקים ב-GPT ובקלוד, מקום שני היה כלים ליצירת מצגות, מקום שלישי להציג נתונים משעמים בדרך מעניינת, ורביעי וחמישי הגיעו התמונות והסרטונים. על התמונות והסרטונים אנחנו ככה לא נדבר. על הצגת נתונים משעממים בדרך מעניינת, מה שפשוט עשינו זה יצרנו, יש עוד סדרת הרצאות, סדרת ההרצאות הבאה, היא תפתח את הדבר הזה להרצאות שלמות בנושא הזה, אז אני חשבתי שאולי אני אספיק, אבל עכשיו עם העניין הזה של ההזקה אני בטוח לא אספיק להראות לכם מה שרציתי, אז אנחנו נשים גם את זה בצד ונתמקד בשני הדברים שהכי רציתם, שזה כלים ליצירת מצגות וטיפים וטריקים ב-GPT ובקלוד. אז נתחיל במה התכנסנו לדבר על סיכום שנה, ומתוך סיכום שנה נצא למצגות, ואני אתן לכם את כל הטיפים והטריקים שאפשר לקלוד ב-GPT ויש מלא. הסיכום שנה אני אתחיל לפני שאני אכנס לבינה מלאכותית, אני אתחיל ברגע לחשוב על הבינה האנושית שלה, בסדר? ניגשנו לסיכומי שנה, מה זה אומר? הרי נרצה לבדוק מה היה ביחס לתוכניות שלנו, נכון? תכננו תוכניות עבודה, היו לנו איזה שהם יעדים, מה קרה? נרצה לבדוק מה קרה ביחס ל-23, איפה אנחנו ביחס ל-23 בפרמטרים שונים. נרצה לקחת כל מיני נתונים שהיו לנו ולהבין ולקבל מהם תובנות, ובכל זה הבינה המלאכותית סופר יכולה לעזור. אז אני דווקא אתחיל לא יש כזה את התמונה של הקרחון, מתחת לקרחון ומעל, אני אתחיל במעל, לא במתחת, לא
לאסוף את הנתונים, תכף אנחנו נראה את זה, אלא נתחיל בבנייה של המצגת. אז הבנייה של המצגת שעניינה אתכם, וכל הכבוד ל-70, אני רואה שיש איתנו למעלה מ-70, כל הכבוד, ערב חג, באתם ללמוד, זה לא מובן מאליו, אז תודה רבה. בניית המצגת יש לנו ככה, אני שאלתי כמובן את ChatGPT, בוא תעזור לי מה צריך להיות בבניית המצגת, וכן יש פה איזה flow של מה צריך להיות, שקף פתיחה, שקף אג'נדה, סקירת הישגים, מדדים וכמויות, פרויקטים שהשפיעו על הארגון, משוב שביעות רצון, תוכניות לשנה הבאה ושקף מסכם, אבל זה לא העניין, העניין הוא באמת איך אנחנו הופכים את זה למשהו שהוא מעניין, גם בנראות שלו, ובעיקר בסיפור ובתוכן. אז אני רוצה לדבר על כמה כלים. כלי ראשון שאולי כבר שמעתם עליו זה כלי שנקרא גמא, וגמא זה ככה שם דבר שרץ בעולמות המצגות בעזרת AI. אני אגיד את האמת, לא כי הוא בהכרח הכי טוב, הוא טוב, אבל לא בהכרח הכי טוב, הוא פשוט נותן ממש הרבה בחינם. אז איכשהו הכלים מן הסתם שהם בחינם הם תופסים יותר, אני חושבת שזה גם מודל עסקי נכון, אנחנו נראה ככה הצצה לסרטון תדמית שלהם רק כדי שתראו מה... הנה רוזנבלום עלתה לי בסרטון. רגע, ביי פנינה, סליחה. בעצם הגדולה היא שקודם כל אנחנו יכולים לתת רעיון שבא לנו. עכשיו אני חושבת שזה פחות מתאים לארגונים ולסיכומי שנה, אני דווקא חושבת שזה יותר מתאים נגיד לילדים או למי שעושה כאן לימודים, מי שעושה כאן תואר, אז זה נחמד כי אפשר לתת תחום וממש לתת לו, ליצוק את כל התוכן ואחר כך לערוך. עוד דבר נחמד שקורה כאן כמו בכל כלי הבינה מלאכותית, אפשר לקחת פיסה מסוימת ולבקש על אותה פיסה איזשהו שינוי, שזה בעצם צורה של כל הדרך שבה אנחנו מתקשרים עד היום, כי אנחנו התרגלנו לתת פקודה, משהו מאוד מאוד כללי וגנרי, כמו בחיפוש נגיד בגוגל, ופה אנחנו ממש בשיחה, בצ'אט, שמאפשר לנו לשנות תוך כדי תנועה המון דברים. אז זה הכלי של גמא, כן יש דברים חינמים בתוך הכלי, שווה להתנסות, ואני אגיד שהכלי המועדף עליי יותר, ואם כבר לשלם לכלי, אז לגמרי בעד קנווה. יש כאן עוד חובבות קנווה בקהל, רונית אני רואה, מירי כן, יש פה חיוכים בקהל, אין על קנווה. אם כבר לשלם לכלי בארגון, וגם בחיים האישיים, אז אני לגמרי בעד קנווה, באמת משהו אחר. אז יש שם תבניות מהממות, נכון? מאיה כותבת, אני לא יודעת מה עשינו לפני כאן, יש תבניות מהממות, יש יכולת להטמיע את השפה של המותג, לבוא עם השפה, עם הצבעים, עם האייקונים, עם הפונט, עם הכל ולהטמיע, מדהים, ויש עוד המון פיצ'רים, אבל אני רוצה לתת לכם כלי לכאן ופה, פשוט מדהים, פשוט mind blowing. אז תראו מה אפשר לעשות, אפשר לקחת ולהתחיל לחפש בגוגל, אפשר לעשות את זה בגוגל, אפשר לעשות את זה בג'מיני, שזה ה-AI של גוגל, ולחפש השראות של מצגות ב-PDF של כל מיני דוחות, נגיד אני כתבתי HR, annual report, סיכום שנה 2023, הלכתי לחפש כל מיני דברים, כי יש הרבה דברים שמשוחררים ברשת, שעולים לאתרים, אתרים גדולים גם מחויבים לתת את זה, וזה לא דברים שנראים רע, זה דברים שנראים ממש טוב, תראו איזה דברים מהממים אני מצאתי. עכשיו כשאני מוצאת כזה דוח, הוא באנגלית, הוא בכלל בעולם תוכן אחר משלי, אבל הוא יכול לתת לי בסיס להישען עליו, לאותו מבנה שראיתי קודם, בסיס עיצובי יפה שאפשר להישען עליו. איפה קנווה נכנסת לתמונה? בדיוק עכשיו. אנחנו יכולים להוריד את הקובץ, לעשות לו העלאה לתוך הקנווה, וכשזה בתוך הקנווה אפשר לערוך, אנחנו פחות בזמנים אז אני לא אכנס לתוך הקנווה להראות, אבל ממש אפשר לערוך פה כל דבר, לא רק את הצבעים, את התוכן, כל התוכן שהיה ב-PDF, אונליין בגוגל, בעצם הופך למשהו שאנחנו נוכל לערוך בלחיצת כפתור. השקף הקודם, מה העניינים? כן, ממש וואו, זה ממש טריק מדהים. השקף הקודם זו רק דוגמה בעצם, אפשר לעשות את זה על כל דבר, על כל נושא, בעצם לחפש אותו. לא, זה לא מה שמחפשים כאילו, מה ששמת פה בזה? מה ששמתי פה בגוגל זה אפשרויות שונות, ככה השראות, למה אפשר לחפש בגוגל. לא, אבל הסיום כאילו שרשם פה פייל טייפ. אז רגע אני אתייחס, הסיום כשאני כותבת, שנייה, כשאני כותבת חיפוש HR annual report, אני יכולה לקבל גם כל מיני דברים. כשאני מוסיפה HR annual report, שמה אותו במרכאות, ואז מוסיפה file type נקודותיים PDF בצמוד, הדבר הזה נותן לכם רק תוצאות של קבצי PDF שמכילים את הכותרת HR annual report.
אפשר לעשות את זה, שוב, על כל ביטוי, על כל דבר. מה המטרה? המטרה היא למצוא קבצים שכבר אנשים אחרים עבדו עליהם, הכירו אותם, הכינו אותם והעלו אותם אונליין, והם פתוחים לצפייה אונליין, ולהשתמש בהם אחר כך בתוך הקנווה כבסיס, כהשראה, זה לא כדי להעתיק. שאלה אותי קודם, אני חושב נזכרת, איריס לפני ההזקה, שאלה אותי איך הדברים עובדים מבחינת פרטיות. אז צריך להיזהר עם הפרטיות, צריך לא לשכוח את הדבר הזה, כי יש משהו מאוד אינטימי בצ'אט הזה שגורם לנו לתת לו מידע, לא לשכוח את זה, ואת ממש צודקת. הכוונה להיזהר שלי, עם סליחה פרטים שאני אישיים. קוטעת אותך, לגבי הסליידר ספציפית בקנווה אני מכירה, אבל בסליידר, כאילו בסוף אם אתה נותן גישה לכל הדפדפן, כאילו כן. המידע, הדפים שאני ראיתי, מעבר לכלי, האם זה גם אחרי זה הולך כאילו אני מניחה שזה עוזר לכלי ללמוד, אבל גם משהו שהוא נהיה פאבליק, כאילו, או שזה רק כאילו אני לא החברה הייתי עצמה. מעלה אליו קבצים, כל עוד את משתמשת בו בקבצים שהם אונליין, אז זה כבר אונליין, אין פה מה אוקיי. להסתיר, הוא רק עוזר לך לסכם, לייצר מזה דברים, ליצור מזה דברים חדשים. אני לא רואה בזה בעיה. הבעיה מתחילה כשאנחנו נעלה קבצים, ואני אראה היום עוד דוגמאות. תודה. אז אנחנו פה בלדבר על המצגות, אז דיברנו על גאמה ודיברנו על קנווה ונתתי לכם טריק מדהים לקנווה, ובקרוב אני רוצה להגיד, הכלים הישנים והטובים, פאורפוינט וגוגל סליידס, הם יקנו בראש לכל הדבר הזה, כי כל התקשורת של איך שאנחנו בונות מצגת בפאורפוינט היום תיגמר. זה לא יהיה ככה, זה יהיה יותר דומה לגמא. אז כרגע בעברית הדברים עוד מדשדשים ולכן אני לא מראה אותם כמעט בכלל, אבל יש כלים לגוגל ולפייסבוק ולמייקרוסופט בתשלום, והם כל הזמן נותנים ראש בראש אחד לשני, אז המרוץ שלהם זה בדרך כלל הסוג של רווח שלנו. ואני אגיד שבעיניי הדבר הנכון, כל דבר בחיים, זה לשלב בין כלים. זאת אומרת, זה לא אומר שאם אני מאוד אוהבת את קנווה, אני אישית קשה לי, אני כל כך שנים בפאורפוינט, אז אני ממש חזק בפאורפוינט, ובקנווה אני לוקחת אלמנטים ומטמיעה לי בפאורפוינט, אבל זה עניין של הרגלים, אבל באמת אני גם מאמינה שככל שתכירו יותר כלים, ותכירו את עצמכם ומה יותר עובד לכם, תוכלו לשלב. אני אתן דוגמה. יש כלי נוסף, לא דיברתי עליו עד היום, אודיופן. אודיופן כלי מדליק, תתקינו אותו בטלפון, תתקינו אותו במחשב, גם פה הגרסה החינמית נותנת לא מעט דברים, והגרסה בתשלום זולה ומדהימה. מה זה נותן? זה נותן לי להקליט משהו, מחשבות בררה, כזה ממש מחשבות שעולות, איזשהו, אני רואה מייל, ובמקום לשבת ולהקליט ולנסח, אני פשוט מוציאה את כל מה שאני חושבת. אני רואה אתר אינטרנט ללקוחות, שולחים לי דף קריירה ושואלים ורד מה את חושבת, אני יכולה להקליט את זה לתוך זה, ומה שהוא עושה הוא לוקח את האודיו שלנו גם בעברית ממש ממש טוב והופך את זה לטקסט מסודר. את הטקסט המסודר הזה אני יכולה אחר כך להעביר לצ'אט GPT, לקלוד, להוציא סיכומים, להוציא מזה מיילים, להוציא מזה מצגת. אני יכולה להגיד לצ'אט GPT, קח את מה שהרברתי פה, קח את האג'נדה שלי, קח את מה שאני חושבת, ותהפוך את זה למצגת בנושא, והוא יסדר לי את זה לפי שקפים. ומשם אני אקח את מה שצ'אט GPT או קלוד או ג'מיני או כל אחד שאתם אוהבים להשתמש, ואני אעביר את זה לכלי שאני בוחרת למצגת. ואם בחרתי בפאורפוינט, סבבה, יכול להיות שעדיין אני אקח מכאן באלמנטים ולהפך. זאת אומרת שהדבר הנכון הוא באמת לשלב בין הכלים. העירו לי, בהרצאות הקודמות, היו לנו כבר 3 למי שעוד לא היה איתנו, שלא הצגתי את עצמי, ושלא כולם מכירים אותי, אז אני אגיד, נעים מאוד, אני ורד חורי, אני מאמינה שכל תקשורת היא הזדמנות, אני מאוד אוהבת אנשים, אני מאוד מאמינה בכוח הזה של מילים לייצר מציאות, ומשם המקום הזה של אהבה מאוד גדולה למילים ולאנשים, נמשכתי לפני 20 שנה כבר לעולם השיווק, לעולם הדיגיטל, ואני ממש מאמינה שגם במה שאנחנו עושים כרגע יש לזה איזושהי הזדמנות, וגם לאינטראקציה עם טכנולוגיה, ומכאן אני מאוד סקרנית, גם לאנשים וגם לטכנולוגיות, ותמיד בא לי ללמוד עוד ועוד ועוד. בחיים האישיים שלי, אני אימא ל4, נשואה לוויקטור, בבית ובלב, בחרנו בחיים של נדודים עד המלחמה, ואז הגיעה המלחמה ומאז אנחנו פה, לא עלינו על מטוס, אנחנו נטועים בארץ, אבל אני מאמינה שעוד נחזור לטייל באופן כזה או אחר. בוא נגיד המשפחה והלפטופ, כי הלפטופ זה בעצם eWise, שזה העסק הראשון שלי, התינוקת הראשונה שנולדה לפני 14 שנים, וביחד עם הצוות המופלא הזה שכל הזמן גדל איתי, אנחנו
עוזרים למותגים לספר את עצמם גם פנימה בתוך הארגון וגם החוצה, גם לעולמות של שיווק ולקוחות וגם לעולמות של מיתוג מעסיק, בצורה הכי חכמה, מדויקת ואנושית. אז זה אנחנו. אני הראיתי כמה פעמים קודמות, אבל בשביל שלא היה, אני רוצה שתדעו שמיתוג מעסיק זה לא יושב רק אצל משה, זה לא יושב רק במיתוג מעסיק אלא אצל כל המשה, וזה לא רק יושב אצל כל המשה, בעיניי זה בכלל, כאילו אני מסתכלת על מותגים כמשהו מאוד רחב, ולכן, למה זה לא עובד? הנה. ולכן בעיניי מקום עבודה טוב הוא מקום שגם אנשים אוהבים לקנות ממנו, ולהפך. אז הכל הוא ככה ביחד. אז אתם פה בקהילת משאבי אנוש, שבקהילה שלנו יש לנו את ההרצאות, שזה מה שאנחנו עכשיו כרגע בשיא ההרצאה, בסוף הסדרה הראשונה, ותהיה סדרה אחרי החגים נוספת. יש לנו קבוצת מיתוג מעסיק אותי, יש לנו סקר שמתפרסם מדי שנה, ויש לנו את החממה, אבל אני רוצה להתקדם, אני רצה, אני ככה עושה טיפונת שינויים בגלל שאנחנו היינו עם הזקה ואני רוצה שנעמוד בזמנים. תראו, אני רוצה שנשים רגע בצד את הכלים, ראינו את הכלים של המצגות, אני יודעת שזה מה שרציתם בין היתר, אבל אני באמת חושבת שהדבר החשוב ביותר הוא, כמו שאמרתי, הסיפור. וגם במצגת וגם בסיכום שנה, הדבר שחשוב בסיכום שנה זה הסיפור שעומד מאחורי סיכום שנה. גם סיכום שנה זה סטורי טלינג. ובפעם הקודמת אני לימדתי אתכם מה זה בריף, זה מונח שיווקי שבעצם נותן את המידע, את המסגרת לפרויקט. אז באמת גם סטורי טלינג וגם מצגת כזו של סיכום שנה מתחילה בבריף טוב. ומה זה אומר בריף טוב? אני רוצה טיפה להרחיב על זה כדי לתת את הקונסטלציה של מצגת סיכום שנה. סיכום שנה זה אומר שאני שואלת את עצמי רגע, מי קהל היעד של הסיכום הזה? לאן זה הולך? זה הולך להנהלה שלי, זה הולך לצוות, זה הולך לחטיבות מסוימות בארגון. האם האנשים שהולכים לפגוש את זה, זה מוחות שהם יותר של נתונים או מוחות שהם יותר של סיפורים? אגב, בדרך כלל זה גם וגם, ולכן בדרך כלל בסיכום שנה נצטרך לשלב את שני הדברים האלה. מהצד השני אני שואלת את עצמי, רגע, מה התוצאות המרכזיות שאני ארצה להדגיש? איזה תוצאות משמעותיות קרו השנה? איזה יעדים שעמדתי בהם? מה חשוב לי? ובין לבין, זה הסטורי טיילינג, נוצר לו גשר. אני ארצה להביא את קהל היעד, לסיים את סיכום השנה שאני מציגה ולהגיד וואו, להבין את התובנה הזו שרציתי שהם יבינו. ובשביל זה אני הולכת לאתגר ממש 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 ולהגיד לכם, תזקקו. תיקחו מסר מרכזי אחד, ממש לזקק, אם אפשר למילה. אני רוצה שהם יצאו מהמילה חדשנות, אני רוצה שהם יצאו עם המילה רלוונטיות. איזה מילה היא הדבר, היא המסר שיש להעביר ממה שהיה בשנת 23, וגם אולי אפילו איזושהי קריצה למה נרצה ב-24. מקסימום אני מרשה משפט, אבל תחשבו על האתגר הזה רגע, של מה תרצו להעביר. הרבה פעמים זה לא נובע מאיתנו, יש כאן למישהו מילה, מה הייתם רוצים להעביר בסיכום שנה של 23, אני אשמח לקרוא בצ'אט ככה איזה מילה תתאר את סיכום השנה שלכם, ביחידה שלכם, בחטיבה שלכם, דידי שיפור, איזה כיף, גדילה, תחשבו על מילה אחת שהיא הדבר, ואז המילה הזאת תהיה שזורה בסיפור, כל הנתונים יתמכו בה, כל האמירות יתמכו בה, דיוק, ערך, התקדמות, יואו, איזה מילים מושלמות יש פה. וגם תתחילו לחשוב על 2024, כי אנחנו תמיד בסיכומי שנה נסתכל גם על רגע מה היה לנו, וגם לאן כוכב הצפון, לאן נרצה להגיע, כמו שדיברנו בתוכניות עבודה. עברנו את היד ונמשיך כך, איריס, ולמש לתת בראש, יפה, לא צפוי, אני חותמת על זה יד, חוסן, יפה, גם דליה וגם הצוערים לשלטון המקומי, חוסן, לגמרי. עכשיו אם לא ברור לכם, אני רואה שיש פה כאלה שלא כתבו וזה ממש טבעי, אין לכם מושג מה המילה, אפשר להתחיל ולהישען על הנתונים, לא להישען רק על אינטואיציות, נכון שאנחנו מכירים את השטח ויודעים אותו, אבל אפשר לחפש את התשובות, את המטרות, את המילה הזאת גם בנתונים, וכמובן שנעשה את זה בעזרת AI כמובן. אז בואו נדבר על איך נאסוף את הנתונים ואת המידע. קודם כל נתחיל בנתונים שאנחנו נצטרך לפני שניגש ל-AI לנתח אותם, אנחנו נצטרך לעשות עבודה אנושית של האיסוף של הנתונים. 3 דברים, דאטה בארגון,
נתוני גיוס, שביעות רצון, עזיבה, סקרים, אולי תעשו סקר יהודי לקראת סוף שנה, איך האנשים מסכמים, ראיונות אישיים, כל הדאטה הזה תתחילו לאסוף אותו. אם הוא לא קיים באופן טבעי, אנחנו תכף נדבר על זה. סיכומים שותפים, בטוח שיש לכם, למשל סיכומים של הנתונים של הרשתות החברתיות, סיכומים, נגיד אנחנו לספקים נותנים מדי חודש סיכום כזה חודשי של, לספקים אני אומרת, כספקיות, אנחנו נותנות ללקוחות סיכומים חודשיים שוטפים, אז תאספו את הסיכומים האלה, תרכזו אותם, תרכזו יעדים שהגדרתם, תשימו לכם תיקייה עם כל הנתונים האלו. בנצ'מרק ומחקרים, מתפרסמים מחקרים, זה ממש אפשר להיעזר גם בבינה המלאכותית, לחפש טרנדים, אנחנו ראינו את זה בפעמים קודמות, לחפש. עכשיו, את כל הדאטה הזה הייתי אוספת בתיקיות, כי עם הדאטה הזה אנחנו נעבוד עם הבינה המלאכותית. אני כן אגיד עכשיו מסר מאוד חשוב על מה שגם שאלת קודם, צריך להיזהר, לא להעלות נתונים דיסקרטיים, לא להעלות נתונים שהם אישיים, אז צריך עוד לעבוד על נתונים. זאת אומרת, נגיד, יש לנו את כל נתוני הגיוס, פשוט תמחקו את העמודה של הטלפון, או תמחקו את העמודה, תהפכו את זה למספור, כי זה הרי לא משנה, אנחנו לא בעניין של הפרט, אנחנו בעניין של לקבל סטטיסטיקה. ואם אתם מסתכלים על זה, ואומרים, רגע, אין לי בכלל נתונים, הארגון שלי ממש לא טוב בזה, אנחנו לא אספנו נתונים אף פעם, אז אני רגע רוצה מסר מרגיע, כי אני חושבת שדווקא בשנת 2025 זה פשוט תהיה קל הרבה יותר. יכול להיות שעד היום לא אספתם נתונים, כי גם מי מסתכל על זה אחר כך. אבל עכשיו המקום האנושי שלנו הוא להעלות את הקומה הזאת, הוא לעשות את השינוי, הוא לעשות את הקפיצה הזו, ולהבין שבתוכניות עבודה 2025 אני כן אדאג שכל דבר שכתוב לי, כל יעד שכתוב לי, כל מטרה, אני גם בודקת איך אני מודדת אותה. למה? כי עכשיו אני עליתי קומה, עכשיו האנושות היא לא מה שהיא הייתה קודם, וכשהיא עולה קומה זה אומר שהיא לוקחת והיא בודקת את הנתונים, כי ה-AI עוזר לה אחר כך לנתח ולקבל מזה תובנות ולהוציא אותן לאור, אוקיי? אז אם אין נתונים עד עכשיו, אז לא נורא, אז מעכשיו תדאגו לשנת 2025, כשתשבו לסוף שנת 2025 לסיכומים, יהיו נתונים על כל סעיף שיש בתוכנית העבודה. אז יש נתונים, נגיד ויש לנו נתונים, איך נהפוך אותם בקלות לתובנות. הכלים הכי מומלצים לניתוח של נתונים בעיניי זה קלוד, ChatGPT, Perplexity ונוטבוק LM. נוטבוק LM זה כלי חדש יחסית של גוגל, מאוד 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 חזק, מאוד מלהיב. מה אפשר לעשות בו למשל? בואו נתחיל איתו. בנוטבוק LM בעצם אני לוקחת ממקורות שונים קבצים. אתם יכולים לראות פה למטה, זה מאוד חשוב, הוא אומר לכם איזה קבצים נתמכים כרגע. אתם יודעים, דברים האלה, אני מתארת לעצמי שהם ילכו ויתמכו ביותר ויותר פורמטים של קבצים. אז יכול להיות שנגיד אם יש פה TXT זה קובץ טקסט. מה זה דורש מאיתנו? להיכנס לוורד, נגיד ויש לנו וורד של תמלול של פגישה, וורד של תמלול ראיון עבודה, איזשהו וורד מתומלל, ניכנס ונעשה לו save as TXT. זה דורש עוד שנייה. בתוך התיקייה של כל החומרים שאתם שומרים, תשמרו את הקבצים גם בפורמטים שנוטבוק LM יכול לקרוא. וכמובן להוריד את הדברים החסויים, הדיסקרטיים, כמו שאמרתי קודם. אז אני מעלה לפה את המקורות, ועל גבי המקורות אני יכולה לשאול ולעשות את המחקר הזה, אני יכולה לחפש קשר בין דברים. אני יכולה לבקש ממנו לנתח את הקבצים ולמצוא 20 תובנות ומסקנות. אני אראה לכם את זה ישירות על הכלי. רגע. אני פשוט אפתח רגע את הכלים ואני אראה לכם את זה ישירות על הכלי. סבבה? תגידו לי רגע שאתם איתי, שלא יהיו עוד אזעקות במקומות אחרים ואני פשוט פה לא יודעת. כן, הכל טוב? צריך לשאול שאלה? יאללה. אז אני משתפת מסך ואני מראה לכם ממש בתוך הכלי עצמו. אנחנו עכשיו בנוטבוק LM בחינם, בסדר? הגרסה שהכלי הוא בחינם, הגרסה בחינם. בעצם אני יכולה להעלות לפה כמה מקורות. למשל אני אראה לכם דוגמה שבואו נלך ונוסיף סיכומי, יש לי פה סיכומי עובדים, משהו כמו 12 סיכומי עובדים שעזבו. אני מעלה את זה
ועכשיו אני יכולה לשאול אותו, זה כבר, אני מראה לכם פה על דוגמה שכבר העליתי, אז יש לי פה את הקובץ של סיכומי עזיבה, פה אתם תראו בצד ימין את כל הקבצים שתעלו, ועכשיו אני יכולה להתחיל לשאול אותו שאלות על הקבצים. אני יכולה להעלות לו את כל סיכומי השנה במדיה חברתית, ולהתחיל לשאול אותו, לחפש נתונים, לחפש תובנות, לחפש מגמות שהיו, וכל דבר שאני ארצה אני פשוט אקליד פה, אני אשאל אותו, מה התובנות המרכזיות שעולות מהסיכומים. כאן אני העליתי בעצם קובץ אחד של שיחות עזיבה. העליתי קובץ אחד, אבל בדרך כלל שיחות עזיבה יהיה לכם המון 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 קבצים. בום, אפשר לזרוק אותם כל עוד מחקנו את השם של הבן אדם ושמרנו את זה כקובץ TXT. הוא יחשוב ותכף הוא ייתן פה תובנות. מה ההבדל בין ChatGPT וקלוד? שפה הוא נותן לי את המקור, את ההפניה. אני יכולה לראות את הרפרנס למקום שממנו הוא לקח את הדבר, ואז זה כלי מאוד עוצמתי שאפשר קצת יותר לסמוך עליו. באופן כללי, על כלים של בינה מלאכותית אנחנו לא נסמוך כל כך בקלות, הם באמת מחרטטים בטונות. אבל פה כשיש לנו אפשרות להסתכל על הרפרנסים ומאיפה הוא מביא כל דבר, אז זה מדהים. אז אנחנו יכולים לראות פה את הסיבות שהוא מנתח ולהמשיך ולשאול שאלות שהוא נותן, ושאלות שאפשר להמשיך ולשאול. תחשבו שעושים את זה על כמות גדולה של נתונים. מדהים. למי יצא פה כבר להשתמש בכלי הזה? תכתבו. ואני אעבור לכלי נוסף, ChatGPT. אנחנו בהקשר של ניתוח של נתונים. רגע, כן. מה שדיברת קודם זה גם מתאים לטבלאות של אקסל וגרפים? אז שאלה מצוינת. אקסל לא, אלא אם תהפכי אותו ל-PDF, פשוט הוא לא יכול לקרוא את האקסל, אפשר להפוך את זה ל-PDF, כנ"ל פאורפוינט להפוך את זה ל-PDF, כל עוד את עושה שמירה בשם הופכת ל-PDF לגמרי, ובגלל זה נגיד אם את כן עובדת עם האקסל ואת רוצה להישאר בטבלאות, אז אני מראה רגע דוגמה של ChatGPT. ChatGPT אפשר להעלות אליו את הנתונים. מה היא כותבת? שהנתונים לא מדויקים בחישובים שלו. תראי, מה שאני עושה, אני בודקת בכוונה בכמה כלים במקביל, כדי לזהות אם הם כולם נותנים את אותה תשובה, אז בדרך כלל זו התשובה הנכונה. אם אני רואה שיש שינויים, אז אני מתחילה לחקור את זה יותר עמוק. דווקא ככל שעובר הזמן זה באמת יותר מדויק, ודווקא כמה פעמים שניסיתי לבדוק ולאמת אותו, כמעט כל פעם הוא הצליח. לא אומר שאין חרטוטים, אני מאוד מאוד זהירה, אבל כן זה הולך ומשתפר, ומה היה מה שאפשר לעשות? זה באמת לאמת את זה בכמה מקומות. אלברטו, לא, נוטבוק, בעצם מה שהוא נותן לך, הוא נותן לך מין רשומות כאלה, כמו תשובות, הוא קורא לזה כמו פתקים כאלה, הוא קורא לזה רשימות, שאפשר להעתיק לכל כלי. שוב, אפשר להעתיק, כמו שאמרנו קודם, אפשר להעתיק, לקחת את מה שהנוטבוק נתן לנו, להעתיק לתוך ה-ChatGPT ולבקש ממנו עיבוד לפורמט אחר, אפשר לבקש מ-ChatGPT לייצא לנו את זה לוורד, אפשר לייצא לכל דבר. הוא יודע ליצור פודקאסטים, נכון, הוא יודע ליצור פודקאסטים, שזה קטע מדהים, כי אני לא אראה את זה עכשיו, אני לא אתפתה, אבל הפודקאסטים, אני כן אגיד שזה קטע מדהים, כי בפודקאסטים הוא בעצם, אפשר נגיד לזרוק קובץ או מקור ידע שאתם רוצים ללמוד, הוא מייצר לכם, נראה לי שכולם יודעים על זה, זה מרגיש לי כאילו כולם יודעים על זה, הוא מייצר פודקאסט של שני אנשים, גבר ואישה, שמדברים על הנושא, זה mind blowing. כי אם אתם נגיד אוהבים לשמוע באוטו פודקאסטים, ויש לכם תוכן שאתם רוצים לקרוא דוח, משהו של עבודה, משהו אישי, אתם יכולים פשוט לתת לו, הוא ייצר לכם את הדבר הזה, הוא ייצר לכם את הפודקאסט, תאזינו לתוכן בתור פודקאסט. הפודקאסט ממש מדמה שני אנשים שמדברים בצורה מדהימה. בוא, אלברטו, אני שמה על מיוט כי יש אצלך רעשים, אם אתה רוצה אז רק תכתוב לנו, בסדר? תכתוב פה בצ'אט. אוקיי, אז ChatGPT, פה אני מעלה לו נתונים, העליתי לך נתונים של עזיבת עובדים בשנת 23-24, ארצה שתשווי בין הנתונים שבפנים כדי למצוא תובנות, תתנהגי כדאטה אנליסט, את יכולה לשאול אותי כל שאלה כדי לעשות ניתוח הכי מדויק. כשאני אומרת לה כזה דבר, היא בדרך כלל תשאל אותי סט של שאלות, אחרי שהיא תשאל את השאלות, היא רק תיגש לעבודה של הניתוח. נתתי פה 2 גיליונות אקסל ואת סיכומי העזיבה, אני חושבת שעדיף לתת קודם את 2 גיליונות אקסל, ולתת לו להתחיל לנתח נתונים, והנתונים שיוצאים לנו הם גם נתונים שיוצאים עם גרפיקה, אני אראה לכם.
אפשר לבקש מהצ'אט GPT בעצם לייצר גרפים, אז אני כבר מראה את זה. אנחנו עכשיו בתוך ההתכתבות של הצ'אט GPT, וביקשתי ממנו גרפים, אחר כך גם דייקתי איך בדיוק אני רוצה את הגרפים. גרפים אגב בעברית זה יצא הפוך, כאילו כל המילים אתם רואים צריך לקרוא את זה משמאל לימין, לא הצלחתי לגרום לזה להיות אחרת. אפשר כמובן להשתמש בצילום מסך, ניסיתי לגרום לו, אז פשוט בסוף התייאשתי ותרגמתי את זה לאנגלית כדי שכן יהיה הגרף. והגרפים פה אפשר ללחוץ על הגרף, לשנות את הצבעים, אפשר לייצר נתונים שהם דינמיים, אפשר לפתוח את זה על כל המסך, אפשר להוריד את הנתונים ולעבוד עם זה. אפשר לבקש על בסיס הנתונים האלה דברים נוספים. לא כל כך הבנתי אלברטו, נשמור את זה לעוד רגע, בסדר? נשמור את זה לעוד רגע. את הפרומפט לפודקאסט, אין בעיה, אני ארשום את זה בקבוצה. כן, אי אפשר כרגע להעתיק את זה למשהו חי, אפשר, מי שיש לו כן ידע בקוד אז קצת יותר יכול לעבוד עם דברים חיים. דבר נוסף, ניתוח של רעיונות, אני כתבתי לקלוד, העליתי את הקובץ, אני מעלה, אשמח ל30 תובנות מרכזיות מכלל הסיכומים, חפש עוצמות וחולשות שחוזרות על עצמן, נתתי לו את הסיכומי עזיבה ואמרתי לו בואו תחפש, אני נותנת לכם כזה קייס לדוגמה שנגיד אני רוצה לסכם שנה בהיבט של עזיבת עובדים ויש בו מקצה לקצה את מה אפשר לעשות. אחרי אגב שקלוד נתן את העוצמות ואת החולשות, מה שאפשר לעשות זה להגיד לו סבבה בוא תבנה מזה סווט, תייצר לי מזה טבלה, אפשר להמשיך ולעבוד, ומה שלא צ'אט אחד נותן לכם אפשר לקחת, להעתיק את צ'אט אחר ולהעביר ולשחק ביניהם. אז אני רוצה לעבור לחלק הכיפים של טיפים וטריקים, למרות שגם מה שאמרנו עד עכשיו היה קצת טיפים וטריקים, אבל כן קצת לצלול עמוק יותר. טלי בקלוד, כן, מה שהראיתי זה בגרסה החינמית, יש שם מעלה של קבצים, בצ'אט GPT זה יותר מוגבל בחינמי, תבחרו כלי ולדעתי זה המינימום הוצאה, לפחות לבחור כלי אחד ולרוץ איתו. אלברטו, אני מנסה להבין את מה שכתבת, אנו אנליסטים מאבדים המון זמן. ורד, את שומעת אותי? כן, כן. אנחנו כאנליסטים, אנחנו יודעים שאני יכול לקחת... רגע, אתה אנליסט? כאילו אתה מדבר כאילו אתם... אני בגדול אני אנליסט בארגון מאוד גדול, הוא השני בארץ, אבל לא משנה. אני שואל אותך, מי כמונו יודעים שהבזבוז זמן של פעמים שכל מיני דאטה שאנחנו מקבלים זה טיוב. לפני שאנחנו מתחילים עם כל זה. איזה מערכת את ממליצה שאני מעלה ישר את הקובץ והוא מטייב לי אותה? לקצר לי את הזמן. אני מצטערת לאכזב, אבל קיצורי זמן הם עלולים להביא לטעויות גדולות, ולכן הייתי משתמשת בכמה כלים במקביל כדי לבדוק את הנתונים, וגם הם מסתכלים על הדברים לפעמים בזווית אחרת, אז המגה כוח שלך דווקא זה לנהל את הכלים האלה, ולקבל נכון. מזה נתונים ומזה נתונים ולייצר מזה תובנות חדשות. אני אישית מאוד אוהבת את צ'אט GPT, אבל זה באמת מאוד אינדיבידואלי. רחלי כותבת כאן יוליוס, אז זה כהמלצה לאלברטו. אוקיי, אז אני ממשיכה, כי באמת הרוב פה הם לא דאטה אנליסטים, אז אני נוכל להמשיך את זה אחר כך בפרטי, תדבר איתי, בסדר? טוב, אז יש מלא טיפים וטריקים, אני הראיתי גם בהרצאות קודמות, תשריינו זמן לצפות בהקלטות, ניצן אם את פה, אם את לא במקלט איזשהו, אז אם את יכולה לשים בצ'אט את ההקלטות הקודמות. דיברנו על התפקיד של הבינה המלאכותית ועל 3 בינות, על בינה מלאכותית, אנושית ושיווקית, דיברנו על כלים, על פרומפטים, על בריפים, דיברנו על המון דברים, ועכשיו אני רוצה שנמשיך לעוד. לבקשתכם כמובן, לבקשת הקהל. אז אני אתחיל ככה. הכלים האלה נכנסו לחיים שלנו בסערה, והתחלנו להשתמש בהם, מי מכם פה שמשתמש כבר יותר, כל הזמן לפתוח עוד צ'אט ועוד צ'אט ולשאול שאלה ולקבל את המידע, ואני אומרת שעכשיו זה הזמן להתבגר
ולהתחיל לעבוד בכלים האלה מסודר. תחשבו שזה כמו התיקיות במחשב. אנחנו נכניס את הנושאים שלנו לתוך תיקיות, נכון? אחרת אם הכל יהיה בדסקטופ, אנחנו נלך לאיבוד, אז אנחנו בדרך כלל נשאף, כן? לא כולנו מצליחים לעמוד בזה, אבל נשאף לתיקיות מסודרות, למייל מסודר. גם בכלים של בינה מלאכותית אפשר לייצר סדר. איך אנחנו נעשה את זה? אני ממליצה ככה, לתת שמות לצ'אטים, לחזור לצ'אט באותו נושא, כי אם נגיד אני עכשיו ניתחתי עם הצ'אט את עזיבת עובדים, אני אחר כך אחזור לאותו צ'אט ואמשיך להתכתב איתו, הוא יזכור את מה שהיה. אני אתן לכם דוגמה, למשל אתם רואים פה כל מיני תמונות, הנה נגיד זאת תמונה שיצרתי בבינה מלאכותית, אפשר לראות במצגות שלי הרבה מאוד תמונות. איך אני עושה את זה? יש לי פה התכתבות, לדעתי כבר בת 1.5 שנה, גרפיקה באדום וסגול, קבוע, אני מבקשת פה 16:9 זה הגודל של המצגת, אני כבר לא מבקשת ממנו שזה יהיה אדום סגול, הוא תמיד נותן לי אדום סגול בהתאם לדימויים שאני מבקשת, אני רק אומרת לו איזה דימוי אני רוצה, זה בצ'אט GPT בגרסה בתשלום שהיא מייצרת את התמונות, אבל זה רלוונטי כדי להבין שכשאם אני נמצאת עכשיו במצגת סיכום שנה משאבי אנוש, אני אשאר פה, גם אם זה התכתבות, אם אתם תראו פה בצד את הגלילה, גלילה מאוד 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 ארוכה, כי פה אני עובדת איתו על הדבר הזה, וכל פעם שאני רוצה משהו, אני אחזור לאותו מקום. אז זה ככה נכון לגבי ChatGPT, וזה נכון לגבי כל כלי. בואו נעשה דווקא זום אין על קלוד בהיבט הזה. אז כדי לעשות סדר בקלוד, יש לכם במסך הראשי של הקלוד, view all, יש את זה גם בצד. כשאני לוחצת על view all, אני בעצם מגיעה לרשימה של כל הצ'אטים שהיו לי, אני אראה לכם את זה בתוך הקלוד, תהיו איתי. אני עוברת פה לקלוד, ואני עוברת פה ל-view all, כולם רואים, אני אצמן פה ל-view all, או יש לנו גם פה view all, בסדר? אוקיי, אני נכנסת ל-view all, וכשאני נכנסת ל-view all אני בעצם רואה את כל הצ'אטים שדיברתי איתו. בלגן גדול. מה אני יכולה לעשות כדי לעשות לי סדר? אני יכולה לעשות כמה דברים. קודם כל למחוק את מה שכבר לא רלוונטי, ופה זה נורא נוח כי אפשר למחוק כמה צ'אטים ביחד. בקלוד זה מאוד נוח לסדר, הצ'אט GPT עוד לא שם. זה יגיע. כל הכלים האלה יאפשרו לנו לסדר את זה ולחלק את זה לתיקיות. אפשר למחוק. חוץ מזה מאוד אפשר לעשות, אפשר לשנות את השם. תשנו את השם של דברים שהם יהיו בשמות עבריים, שנותנים לכם משמעות. יש פה למעלה אפשרות ל-rename, לתת שם לפי שפת האם, למשהו שנותן משמעות, כדי שתוכלו גם תמיד לחזור לצ'אט הזה. איך אפשר לחזור לצ'אט הזה? כשיש לנו מיליון צ'אטים זה ממש קשה. יש פה למעלה search. אנחנו נחפש את הצ'אט שנרצה לחזור אליו. בצ'אט GPT כרגע אין את האפשרות הזו, יש את האפשרות הזו במובייל. אבל שוב, הצ'אט GPT יגיע לזה. אז יש לנו את האפשרויות האלה. עוד דבר, כשאנחנו בתוך התכתבות מסוימת, יש לנו פה למעלה, תסתכלו למעלה בצד ימין, שני כפתורים. אחד זה לעשות סטאר. מה שאני עושה סטאר זה דברים שאני משתמשת בהם הרבה ואני נועצת אותם, שוב רק בקלוד. הניצה הזו מאוד עוזרת. איפה היא מופיעה? היא מופיעה לי פה בתפריט כל הזמן, ואז במקום להתחיל לחפש את הדברים השימושיים, או מה שאני משתמשת כרגע באותה תקופה, אני שמה לי בסטאר. ברגע שלחצתי פה סטאר, אני רואה פה בסטאר, במסומנים, אני רואה את זה פה, את כל ההתכתבות. אני מזכירה, אם אנחנו נחזור לאותה התכתבות ונמשיך עם הצ'אט, הוא יבין את מה שאנחנו מדברים, הוא יזכור את כל מה שהיה, גם אם עברה שנה, וזה יעזור לכם לקבל תוצאות טובות יותר. דבר נוסף שיש לנו פה זה הכפתור הזה, שפה אני רוצה, לפני שאני אראה לכם את הכפתור, אני שנייה חוזרת למצגת, לפני שאני אראה לכם את הכפתור של הקונטרול, אני רוצה ללמד אתכם דבר שנקרא artifacts. artifacts זה משהו שנמצא גם בגרסה החינמית של קלוד, יש לנו artifacts מסוג גרפים, אוקיי? תראו את הגרפים שהוא מייצר. הקלוד זה לא רק טקסט, יש לו את הארטיפקט, גם בגרסה החינמית. אז יש פה את הגרפים, הוא יכול לייצר מסמכים. המסמכים האלה זה לא כמו צ'אט GPT שמייצר לנו אותם ממש להורדה באקסל או בוורד או בגוגל. בארטיפקט של מסמכים הוא מייצר משהו שאנחנו יכולים להעתיק פשוט לוורד, הכל בסדר. יש לנו ארטיפקט מסוג SVG, אני תכף אסביר איך עושים אותם. ארטיפקט מסוג SVG, ביקשתי ממנו תן לי SVG של מה זה בינה מלאכותית,
הוא נתן לי את הדבר הזה, אמרתי לו, אפשר את זה כאילו זה ציור לילדים, הוא נתן לי את הדבר הזה, ככה קלוד חושב שבינה מלאכותית נראית בשפה שמתאימה לילדים. הארטיפקט בעצם מאפשרים לנו לקבל עוד רובד של אינפורמציה, במקום רק אינפורמציה כתובה. אז מה אני רואה פה? כשאני נמצאת בתוך התכתבות, אני יכולה לראות גם קונטנט, את הקבצים ששלחתי לו, אז אני רואה פה את הסיכומי שנה, אני רואה פה את הקבצים שהעליתי לו, וגם אני יכולה לראות את הדברים שהוא מייצר, שזה הארטיפקט, אם יש ארטיפקט של אותו דבר, הם יופיעו פה. אני מוחקת, תגידו לי אם זה ברור, אם אפשר להתקדם. רגע, אני רואה פה שאלות בצ'אט שפספסתי. איך נותנים שם לצ'אט אני הראיתי, בסדר? זה בחלק העליון של כל צ'אט, אפשר לעשות לו rename, כנ"ל גם בצ'אט GPT. אני יכולה לפתוח נושא חדש, ברגע שאני פותחת צ'אט חדש, זה בעצם פותח לי נושא חדש, start new chat, ואני מתחילה צ'אט חדש שיופיע שם ברשימה. עוד שאלות שהיו פה, זה יכול להיות יעיל בצ'אט של בניית תיאור תפקיד, שמגיוס לגיוס אני יכולה לדייק את ההגדרה ולעשות שינויים בהתאם לצורך, מדהים. מה היה? זה יכול להיות גם רלוונטי, תחשבו שעכשיו אתן בונות ובונים את סיכומי השנה שלכם בתוך הכלים האלה, שנה הבאה תחזרו לאותה התכתבות ותוכלו להגיד אוקיי, הנה יש לי נתונים כבר של שנה אחרי, בסדר? רחקתי לכת, אבל זה באמת בהמון דברים עוזר לנו ללכת ולהתפתח. רחלי, אם בא לך להוסיף לנו פה קישור למה שאמרת, לתוסף הזה, בשמחה. איך הגעתי לצ'אט קונטרול? לחצתי בתוך כל צ'אט שאני נמצאת, בואו נלך לזה, תוך כל צ'אט שאני נמצאת, יש כפתור בצד שמאל, בצד ימין למעלה, שהוא הצ'אט קונטרול, ופה אנחנו יכולים לראות את הארטיפקט שנוצרו, הנה הארטיפקט שעשיתי פה במקרה אחר, ואפשר לראות פה את הקבצים שהעליתי. אפשר גם לשנות אגב את הפונט, אם בא לכם שהפונט ייראה כמו הפונט של המערכת שלכם, אז אפשר גם לשנות את הפונט. אוקיי, אז זה הטיפים וטריקים לקלוד, עכשיו אנחנו נעבור לצ'אט GPT. צ'אט GPT, אני חוזרת רגע לשקף הקודם שהראיתי, שאמרתי לכם שבעיניי מאוד מאוד חשוב, אז אני חוזרת לעקרונות. קריטי לתת שמות, כשמתאפשר במערכת אז לקבץ לפי נושאים, לפי תחומים, לסמן לב, מה שעוזר לכם לנהל את זה, ולמחוק את מה שמיותר. ועוד דבר זה לשמור בהגדרות את מה שקבוע, אפשר להגיד להגדרות, תמיד להתייחס אליי בלשון נקבה, תמיד להגיד שיש לי חברה בשם EY's בת 14 עוסקת בשיווק, מיתוג מעסיק, אפשר להגדיר בהגדרות של הצ'אט. אבל אני ממשיכה עכשיו לצ'אט GPT. הארטיפקט, את מייצרת אותם פשוט כשאת מבקשת מהצ'אט, את אומרת לו, תייצר לי ארטיפקט של, ופה נתתי את הפורמטים, תייצר לי ארטיפקט של גרף, שמנתח את הנתונים של סיבות העזיבה. תייצר לי ארטיפקט מסוג מסמך, ובו תבנית להערכת עובדים. סבבה? תייצר לי ארטיפקט מסוג SVG, ואת מה שאנחנו רוצים, פשוט לבקש. לכתוב ולבקש. נעבור לזום אין על צ'אט GPT, ככה ממש בקטנה. בצ'אט GPT כשנעשה סלש, בעצם הוא יאפשר לנו גם לעשות חיפוש אונליין. למשל, אתמול עשיתי את זה ושאלתי אותו, זה היה כבר שעה נורא מאוחרת בלילה, ורציתי לראות מה קורה בחדשות, אז שאלתי אותו News in Israel, והוא נתן לי, אפשר גם בעברית, אם אנחנו עושים פה חיפוש של פיקצ'ר, זה בעצם הולך לפלטפורמה של DALL-E, שאפשר גם להשתמש בה בנפרד, ליצירה של תמונות, וזה ליצור את התמונות כמו שהראיתי קודם. בצ'אט GPT יש כמה גרסאות. יש לנו את הצ'אט GPT 4o, שזה הצ'אט GPT העדכני, מה שאנחנו משתמשים, רוב המשימות נעשה איתו, אבל זה גם מאפשר לנו משימות שהן מורכבות יותר, כאן ניתן להעלות קבצים. ל-O1 Preview ול-O1 Mini זה עוד שני מודלים. ה-O1 Mini זה ממש לדברים קטנים ומהירים שאתם לא רוצים לחכות זמן ואתם רוצים לקבל תשובות מהירות, אבל המשימה עצמה לא מורכבת, ו-O1 Preview זה משהו שהוא בין לבין. ההבדלים הם באמת מינוריים, ואם יש לכם קצת זמן אפשר פשוט להישאר על ה-4.0. המיני הוא באמת עובד מאוד מהר. טיפ מאוד חשוב, אפרופו סדר, בגלל שכל רגע אנחנו נפתח עוד שט ועוד שט, אני משתמשת בו באמת, זה חלק מכל שעה ביום שלי, זה ממש חלק מהחיים שלי, כמו שגוגל היה עד היום חלק מהחיים שלי,
אז אצלי זה הצ'אט GPT, הפרפליקסיטי והקלוד הם חלק מהחיים שלי. אז אני מסמנת temporary chat, מה זה עושה? temporary chat לדברים שלא תרצו לשמור כי הם לא חשובים, או לדברים שהם כל כך חשובים שאתם מארגנים מסיבת הפתעה ואתם רוצים להסתיר את זה, אז אפשר לעשות פה temporary chat, הוא לא שומר את הנתונים, זה גם קצת יותר בטוח מבחינת נתונים, אבל ברגע שתצאו מהצ'אט הזה, אי אפשר לחזור אליו. אז אם אתם עושים temporary chat, אני אראה איך להגיע לזה. אני לוחצת פה למעלה, אני נמצאת בצ'אט חדש, אני בוחרת, במקום לבחור באחד המודלים, אני משנה את זה ל-temporary chat. אגב, אצלי זה שחור כי בחרתי ככה בהגדרות, זה יותר נעים לי בעיניים. ועכשיו אני ב-temporary chat, אני יכולה כל דבר לעשות פה רגיל, לתת פה פקודות רגילות, אבל ברגע שאני אסגור את הצ'אט הזה, כל ההתכתבות פה נעלמה. אני כותבת לו, תעזור לי עם סיכומי שנה, עוד רגע צריך להגיש מצגת, ואני בלחץ אגב, גם יכול ממש לעזור לכם רגשית בכל מיני סיטואציות, והנה הוא שואל אותי שאלות. בכל מקרה, ברגע שאני אסגור את הצ'אט הזה, איך אני אסגור אותו? אני אסגור את הפונקציה של temporary chat, אחזור לפונקציה הרגילה, אתם לא תראו את זה בצ'אטים, זה לא יופיע, זה ייעלם. ועוד דבר בצ'אט GPT, שאלתי אותו על המודלים האלה, אני רוצה להראות לכם קייס קטן. שאלתי אותו, יש לי שאלה לגבי השימוש במודל שלך, נכון שיש אפשרויות לבחור למעלה באיזה גרסה להשתמש? הוא לא כל כך הבין מה אני מתכוונת. אמרתי לו, מה המצע שלך לאיזו פעולה לבחור באיזו גרסה, הכוונה שלי לבחירה שיש בין 4.0 או 1 פריוויו או מיני. ואז הוא נתן לי תשובה. הוא נתן לי תשובה קצת ארוכה. הוא נתן לי תשובה מפורטת לדבר הזה, הסביר לי את הכל, נתן לי את ההמלצה, וואלה חפרת, ואז אמרתי לו, אתה יודע מה, אפשר תשובה קצרה יותר, והוא נתן את זה במשפט. בסוף מה שביקשתי, ביקשתי ממנו מה שנקרא לאמלק לי את זה, והוא נתן את זה במשפט קצר. אז לפעמים אם הצ'אטים חופרים לכם, קחו טיפ, תבקשו מהם תשובה קצרה יותר, אם אתם רק מחפשים רגע את השורה התחתונה וזה לא משהו שהוא קריטי. עוד דבר שאני מציעה לכם כטיפ, אם משהו לא ברור, אל תמשיכו לקדוח באותה נקודה. אני אראה לכם דוגמה למשהו שהיה לי איתו בהיבט של סיכומי שנה. שאלתי אותו, אני אראה לכם ככה הקלטה ונעבור על זה. דיברתי איתו על מה צריך להיות בהערכות, מה צריך להיות בעזיבת עובדים, וביקשתי ממנו לייצר לי קבצים כדי שיהיה לי להדגמה, בסדר? רציתי קבצים פיקטיביים. ביקשתי 46 עובדים, הוא נתן לי איזשהו קובץ אקסל עם סתם רשימה. אמרתי לו תודה, אבל אני רוצה ממש את ה-evaluation, את הערכות. והוא נתן לי את זה, והוא נתן לי את זה באנגלית, והוא נתן לי את זה נורא מתומצת. אז ביקשתי ממנו שזה יהיה בעברית ושזה יהיה ארוך יותר. הוא עדיין התקשה. איך אני יודעת שהוא התקשה? רמז ראשון זה שהוא מתחיל לענות לי באנגלית. הוא מתקשה. רמז שני זה שהוא מנסה לעשות את מה שאתם מבקשים, אבל הוא נותן משהו קצר יותר, לא עמוק, לא מה שביקשתם. ביקשתם 50 דברים, ביקשתם תן לי 50 משימות שאני צריכה לעשות לקראת סיכומי השנה, והוא נתן רק 20, כנראה 50 קשה. תתחילו בקטן קטן. ועכשיו אני רוצה להראות לכם משהו מדהים. בסוף הצלחתי, כי אמרתי לו, אתה יודע מה? לא 40, תן לי 2. נתן לי קובץ וורד פיקטיבי, עם ממש רעיון עבודה, עם כל הסיכום של רעיון העבודה, מה המראיינת אומרת, מה העובדת אומרת, ממש נתן לי סיכום. אמרתי לו, זה מעולה, תודה רבה, אתה אלוף. אפשר עוד 4 כאלה? הוא לא הצליח. אני מסתכלת על הקובץ, הוא נתן לי קובץ להורדה, אני מסתכלת על הקובץ, אבל עוד פעם זה יצא רק תקצירים כאלה, והוא לא הצליח. אני אומרת לו עוד פעם, אפשר עם התמלול, ושימו לב, הוספתי פה, תודה רבה, זה נותן לי מגוון של דוגמאות להרצאה, כי סיפרתי לו שאני פה בהרצאה, וזה ממש חשוב לי. מה אתם אומרים? מה הניחוש? הצליח או לא הצליח ברגע שביקשתי ממנו את זה ככה? הצליח או לא הצליח? הצליח לייצר את 4? לא 2, ביקשתי 4. אתגרתי אותו למרות שהוא לא הצליח בפעמים הקודמות, אבל הפעם אמרתי אני מאתגרת אותו, אבל גם זורקת לו איזה עצם אנושית. הצליח, יצר לי את הקבצים רק בזכות הבקשה הזאת. תשימו לב כמה הבינה המלאכותית היא מדמה אותנו, את האנשים, ואם יש לכם עובדת לידכם ותרצו לבקש ממנה בקשה, הרי היא תרצה לדעת למה, היא תרצה לדעת את הרציונל ומה עומד ולמה זה חשוב, והיא צריכה מוטיבציה. גם הבינה המלאכותית צריכה מוטיבציה. אז שאף אחד לא יגיד לי שהבינה המלאכותית אין לה
אין לה רגש ושכל, נכון הלם, שאני כותבת הלם, לגמרי, לגמרי, תסתכלו על זה כדוגמה לזה שכן, יש פה שיחה, יש פה תקשורת, ואני מסכמת רגע רק מה בעצם עשיתי פה עם הצ'אט, ואז אנחנו נסכם את המפגש שלנו. תראו מה בעצם עשיתי פה עם הצ'אט בדבר הזה. 3 דברים שיש לכם ללמוד בכל מערכת בינה מלאכותית. 1, אם נתתי משימה מורכבת, פירקתי אותה למשימות קטנות וישימות. 2, הבהרתי את הכוונה שלי. היה שלב שהוא לא הבין. הוא לא הבין לאיזה רעיון עבודה אני מתכוונת. אז לקחתי רעיון אחר שאגב הוא נתן לי, והדבקתי אותו לפה ואמרתי לו, הנה, כזה, אני רוצה כזה. הופ, הוא הצליח לייצר. כשהרגשתי שהוא נתקע, שהוא לא מבין, אז גם רתמתי אותו למשימה. אפשר לעשות את כל הדברים האלה מלכתחילה. אפשר לייצר פרומפט. פרומפט זה הנחיה. אפשר לייצר פרומפט שמפרק את המשימה, נותן את ההקשר, נותן גם את המשמעות שמאחורי הקלעים, ממש כמו שנעביר בריף עם משימה לעובד או לעובדת שלנו, אוקיי? אז אני מסכמת רגע את המפגש שלנו, וזה לא רק את המפגש, זה נורא מרגש, כי אנחנו פה בסיכום של 4 מפגשי בינה מלאכותית, ואני רוצה גם לתת לכם, מתנה, אז אני מסתכלת שנייה על הצ'אט, זה עניתי, אדר, מה מהם חינמים? לכל מה שהראיתי יש גרסה חינמית, אני לא מראה פה דברים שאין להם גרסה חינמית, לכל דבר פה יש גרסה חינמית, דברים שהם בלי גרסה חינמית בכלל, יש מלא כלים, אני לא מראה אותם. אז סיימנו סדרה של 4 מפגשים, אני רוצה לכבוד החגיגיות של המעמד, גם לתת תכף מתנה ממש ממש שווה שאני מתרגשת לתת, אז עוד רגע. אנחנו דיברנו על מחוברות ועל נחשקות, על תוכניות עבודה, דיברנו על סיכומים, דיברנו על איך להוציא לאור פרויקטים, ודיברנו על הכל בהיבט של AI. אותי מעניין לשמוע אתכם, מה האתגרים שלכם, מה חסר, האם חסרה מוטיבציה, חסר עוד ידע, איך בא לכם לאמץ את הטכנולוגיה, בא לכם לעשות את הדברים. אני נותנת פה אפשרות, יש לנו ככה עוד כמה דקות, יש לי עוד כמה דברים, יש לי עוד כמה טיפים לתת, אנחנו טיפה נחרוג בזמנים, אבל הייתה אזעקה באמצע, אז מכם הסליחה. תסרקו עכשיו, זה הוואטסאפ האישי שלי, אני ממש רואה את זה עכשיו, אז אני אשמח שתשלחו לי את זה ככה תוך כדי. אני רוצה שתשתפו אותי בוואטסאפ, אני אומרת באישי כי פשוט אני יודעת שיש דברים שהם קצת יותר פרטיים, ולא כל אחד רוצה לחשוף, אז לכן אני לא אומרת את זה פה, לא פה בצ'אט. תחשבו על דברים בהסתכלות ככה על השנה הזו, בהסתכלות קדימה, מה בוער לכם במחוברות, בתוכניות עבודה, ביצירה של איך לרתום אנשים, איך לדייק את תוכנית העבודה, איך לרתום את ההנהלה או שותף אחר שיש לכם. יש לכם בלגן בקהלים, אתם לא בטוחים מאיפה להתחיל, בואו תחשבו על האתגר, תמקדו, תשלחו לי בוואטסאפ אם אני רואה שזה כיף. אז קודם כל תודה על התודות. אני אשמח גם שתשתפו אותי באתגר שלכם, שולחים לי מלא תודות. תודה. את האתגר, איזה אתגר יש לכם? כי תשלחו לי ואני באופן אישי אעשה איתכם שיחת ייעוץ, ללא עלות, ככה רק חגיגי למפגש המסכם שיש לנו היום. טוב, אני רואה שמתחילות להגיע הודעות, אז תחשבו באמת על האתגר שיש לכם גם בדיוק המסרים, גם בחידוד של תוכניות העבודה, גם איך להוריד את זה לפרקטיקה, משהו שחסר אצלכם בארגון, תסרקו, תכתבו לי את האתגר, תודה לכל מי שכותבות לי, כרגע זה רק נשים אני אגיד, אני חושבת, או מישהו בלי תמונה. אז תכתבו כמה שיותר מידע, אני אכתוב גם את הטלפון שלי בצ'אט, שאפשר לעשות את זה גם אחר כך. טוב, אז בעצם עברנו ככה 4 הרצאות, למי שעדיין לא בוואטסאפ של סדרת ההרצאות, אנחנו שם גם נתייעץ איתכם וגם נשתף בסדרה הבאה. הסדרה הבאה תהיה על העברת מסרים וסטורי טלינג, אני מודה, זה מתחיל עם הודעה מהאתר, ניתן משהו שם מצחיק, הנה רתימת אנשים, המון דברים שולחים לי, מעולה, איזה כיף. מי זה הפנסיונר גיל? מעניין מאוד. טוב, אחר כך אני אתייחס לכולם, תשלחו לי, זה כיף גדול. הסדרה הבאה, אני מודה, עוד לא מגובשת עד הסוף. כן, אני יכולה להגיד שלאחד המפגשים יהיה לנו מפגש הראשון או השני עם שירלי, ארמלנט חן המושלמת, כהנת המצגות, כהנת הפאורפוינט, היא תבוא להביא מהכסף שלה
לנושא של מצגות ודאטה טיילינג, נדבר כנראה מה מורכב סיפור ארגוני, הסטורי טיילינג למנהלים, לינקדין, אנחנו נשאל אתכם ואתם תגידו בסקר, תענו בסדרת הרצאות בוואטסאפ, תענו, אנחנו נייצר כמו תמיד את ההרצאה המותאמת למה שאתם. אז אני מסכמת ממש סיכום סופי אחרון. אני אשמח שתסתכלו רגע בפרספקטיבה ותחשבו ותשתפו משהו שקיבלתם עליו זווית חדשה, משהו, נושא מסוים שנעשה לכם סדר בראש, נהניתם או הופתעתם ממשהו, דברו, משהו שאתגר אתכם, משהו שהיה בול, תכתבו ככה, זה נותן רעיונות לשיתוף. אני פה לעוד 2-3 דקות של שיתוף, אז מי שאני רואה שחלק צריכים לרדת, זה בסדר, הכל טוב, יש פגישות, יש לו"ז, ערב חג, תודה שהייתם איתי, אנחנו עדיין פה 50, אז אני בהחלט מאחלת שנה טובה, שנה אחרת, שנה באמת שתהיה שנה כמו שאנחנו היינו רוצים לעצמנו ולכולנו ביחד. אז אם יש לכם מה לשתף גם בוואטסאפ מה שנתתי וגם פה בצ'אט אני אשמח. ותודה על כל ההשתתפות הערה, על לראות את הפנים שלכם, על זה ששמתם את עצמכם ושבאתם ותרגלתם ועשיתם את 4 המפגשים, ומי שלא תצפו בהקלטות. תודה רבה, תודה גם על כל המילים החמות. תודה אדר, איזה כיף, אדר ושני ואיריס. ממש תודה, ואני רואה את הזרם וואטסאפים, אני אגיב בהמשך היום לכולם, בסדר? המשיכו לכתוב לי.